אורי אלון <עוריאלון> צפוי לרכוש את וירטוס בולוניה ול... ובכך להפוך לראשונה לבעלים של קבוצת יורוליג הישראלי שעמד במשך שנים בראשות הפועל ירושלים בהצלחה גדולה וזכה בשתי אליפויות ישראל והגיע לחצי גמר היורו קאפ אם כי לא הצליח להפיל ב... ליורוליג Ee, בסופו של דבר הוא מחליט ככל הנראה להצטרף לווירטוס בולוניה האיטלקית כך לפי מספר דיווחים ee, בתקשורת הישראלית וזה מהלך מאוד מעניין של אורי אלון שאליו גם אמור להצטרף גיא הראל ששימש תחתיו כמנכ"ל הפועל ירושלים בהתחלה גם הייתה שמועה על אייל חומסקי שגם עבד איתם ביחד בירושלים אבל כרגע נראה שזה יהיה רק אה, אורי אלון וגיא הראל ולטעמי יש למהלך הזה הרבה מאוד משמעויות ולא רק מבחינת העובדה שישראלים יהיו בעלים של קבוצת יורוליג שאינה מכבי תל אביב אלא גם השפעה על כניסה עתידית של קבוצות ישראליות למפעל ואורי אלון צפוי להחזיק ב-55% עד 60% אחוזים ממניות הקבוצה שאר האחוזים יהיו אצל הספונסרית כרגע סגפרדו וזה מהלך מאוד מסקרן כי בסופו של דבר אורי אלון ניסה במשך שנים להגיע עם הפועל ירושלים ביורוליג, כך גם אה, ליורוליג, כך, כך גם גיא הראל וזה לא הצליח אבל עכשיו הם מוצאים הזדמנות בקבוצת יורוליג אחרת, לא קבוצה ישראלית כזאת שאגב גם לא החתימה אף שחקן בינתיים הקיץ ולדעתי המהלך הזה לא בא משום מקום. אם התשוקה של אורי אלון הייתה רק להיות בעלים של קבוצת יורוליג, אני, אני לא בטוח בכלל. בסופו של דבר הוא רוצה להיות בעלים של קבוצת יורוליג ישראלית, אבל כן, ברור שזה מהלך משמעותי בעולם הכדורסל לעמוד בראש קבוצת יורוליג, אבל לדעתי יש פה אולי מניעים נסתרים שיכולים לעזור לקבוצות הישראליות אחרות להגיע ליורוליג וביניהן הפועל ירושלים כי אנחנו יודעים כבר, כבר שנים על השמועות שמכבי תל אביב אה, לא, לא בעד לדחוף קבוצות כמו הפועל ירושלים וכעת גם הפועל תל אביב ליורוליג ושככל שהיא יכולה להימנע מכך אה, במסדרונות היורוליג אז היא דואגת שזה לא יקרה אבל המהלך המפתיע הזה עשוי להראות שאולי בכל זאת לקבוצות הישראליות האחרות תהיה תומכת חדשה ביורוליג וזה יחזק את הבייס אפשר להגיד שאינו מכבי תל אביב אנחנו רואים כבר עכשיו את שיתוף הפעולה של טוני פארקר מווילרבן עם עופר ינאי מהפועל תל אביב ואני לא אופתע בכלל אם המהלך הזה נועד ככה להכשיר כניסה של קבוצות ישראליות או לסייע להן שזה יקרה וביניהן כמובן הפועל ירושלים שבה כה מזוהים אורי אלון וגיא הראל ואם כבר אנחנו מדברים על אה, הפועל ירושלים אז כמובן שכיום מתן אדלסון הוא הבעלים אבל אין לדעת אם ומתי הוא יעזוב ובמקרה כזה יכול מאוד להיות שאורי אלון וגיא הראל שכבר יהיו מנוסים אה, בלעמוד בראשות קבוצת יורוליג אולי יעשו סיבוב בחזרה להפועל ירושלים ובכך ישלימו את המטרה המקורית שלהם אז זה מאוד מסקרן כמובן שזה רחוק כרגע וקודם שהם יהיו הבעלים של בולוניה אבל מבחינתי זה משהו שיכול לקרות וגם הפועל תל אביב זאת, זאת עוד קבוצה שיכולה להיכנס uh, ליורוליג ואני לא חושב שקבוצה כמו בולוניה uh, תתנגד לכך עם אורי אלון וגיא הראל שני uh, ישראלים מה שגם יכול לקרות זה שנראה אולי שחקן ישראלי או שניים או אפילו יותר מגיעים פתאום לווירטוס בולוניה אנחנו יודעים כמה קרוב ברטימור למשל לרש... לאורי אלון, לגיא הראל, ומי יודע, הוא, הוא עוד לא סגור בהפועל תל אביב, אנחנו שומעים שהוא צפוי לסגור שם, ושהוא סיכם על חוזה חדש, אבל... אי אפשר לדעת ואני לא אופתע כמובן על שדרוג בשכר אבל אני לא אופתע אם אולי נראה את בר תימור בווירטוס בולוניה מקבל הזדמנות ראשונה ביורוליג, בטח עכשיו כשפטריק בברלי בהפועל תל אביב וזה יוצר עומס אה, על עמדות הגארד דבר נוסף שיכול לקרות וכמובן כל הדברים האלה הם תיאוריות זה אולי תמיר בלאט בווירטוס בולוניה גם הוא סיכם על חוזה חדש במכבי אבל במכבי תל אביב אבל זה עוד לא סגור וגם הוא כמובן הגיע לירושלים בתקופת גיא הראל לא כשאורי לא אלון היה שם יותר אבל הוא כן היה בהפועל ירושלים וכן אנחנו שומעים עכשיו דיווח של עמרי מנאי מערוץ הספורט שהוא מקבל הצעה גבוהה פי שתיים מהפועל תל אביב ביחס להצעה ממכבי ועם תכנון להשאיל אותו בעונה הראשונה מבין שתי עונות לקבוצת יורולינג אה, אחרת ואחרי זה תיאורטית להגיע להפועל תל אביב וזה אומר שאם מהלך כזה יקרה ואורי אלון אכן יהיה הבעלים של בולוניה אז אני ממש לא אהיה בשוק אם תמיר בלאט ישחק שם במידה שהוא עוד לא יסגור במכבי תל אביב אז אלה מהלכים שמאוד מעניין אה, לעקוב אחריהם בכל מקרה יהיה מאוד מסכן לראות גם מה אורי אלון וגיא הראל יעשו בבולוניה במידה שהם אכן יצטרפו וגם איך זה ישפיע על מפת הכדורסל הישראלי שכבר מתחילה לאט לאט להשתנות וכן יש איום ממשי על מכבי תל אביב בדמות הפועל תל אביב והפועל ירושלים, אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אני משה אליקמן מאתר ספורטסאבי, עוד לא קראתי לכם בסרטון הזה להירשם לערוץ, אז זה הזמן, תירשמו לערוץ, כי 80% מהאנשים שצופים בסרטונים אה, לא עשו זאת, ואתם גם מוזמנים לתת לייק ולהגיב, אשמח לשמוע את התגובות שלכם. פעם נוספת תודה רבה ונתראה בקרוב.